If I give you what you wanted, can you keep it off the record? חידה. איך קוראים לפסטיגל הראשון ששירה לוי השתתפה בו? סטורי של פסטיגל. הייסקול פסטיגל? אני יודעת שהיא השתתפה בפסטיגל גם כשהייתה ילדה. אני ראיתי תמונה שלה שהיא ממש ממש ילדה קטנה שם בפסטיגל רוקדת. יש סרטון שירת שלה שהיא כזה ככה עושה. שירה, ככה את עושה בתור ילדה. ככה. חיקוי. כאן קווין רובין, רוצה אחרי לך המון מזל טוב לבת מצווה עד 120. אני לא יכולה לשמוע אותו כבר, כל המשמעת. וואו, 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 אני כבר די, בן אדם מתיש. וואו! אתגר. יש לך 10 שניות להגיד לנו כמה שיותר שחקנים שיש בקאסט. קדימה. שירה לוי, עמיתי הרמן, עומר חזן, אנה זק, קווין רובין, מירי בועדנה, מוריס כהן, סנדרה שדה. למה אני שוכחת? זהו. חיקוי! אתה יודע לחכות פה מישהו מהקאסט? אני יודע את מוריס כהן. מה עכשיו, חברים? מה הטקסט שלי עכשיו? מה הטקסט? אוקיי, אוקיי. מה? אני לא הבנתי. תגידו לי את הטקסט, אני לא שומע. אוקיי, אוקיי. ככה הוא כל הזמן. שיר. איזה יום מושלם לרוץ אל ים כחול וגלי. אני אוהבת אותך, אני אוהבת אותך. אז יש את השיר הזה מלא, הולכים להתמכר עליו. שאלה. מה המסר הכי חשוב שעובר בסדרה הזאת? גם אם אתה הכי שונה שיש, וגם אם אנשים בחברה מסתכלים עליך קצת עקום, לך דוך למטרה שלך. חיקוי. אני ראיתי שאתה מחכה זמרים. אבל בסך הכל בסדר, רוצה להיות קרוב אלייך. ים של מוזמנים, כולם בננים. איפה הספיצטיק שלי? אני לא מעט כבר. יאללה, בוא נצלם, צלם לי. אני כבר זמן בוכה, איזה תפקיד נתנו לי. כל היום אני בוכה. אני דעתי, איזה. שיר זוהר. נכון.